דלקת שדרה מקשחת ושאר דלקות השדרה האוטואימוניות מלוות בקשיים רבים עבור המתמודדים עימן. הן גורמות לכאבי גב כרוניים קשים ותחלואה נלווית ופוגעות משמעותית באיכות החיים. טיפול נכון יאפשר להתמודד עם מחלות אלו. כיצד ניתן לדעת כי הטיפול מצליח? על כך בסרטון הבא. כאב הגב הדלקתי הוא הביטוי האופייני לקבוצת המחלות הספונדילוארתרופתי. כאב הגב מתאפיין במספר דברים, גם בכאב, גם בנוקשות בוקר, וגם בהפרעה בתפקוד, וגם במעורבות במפרקים מחוץ לעמוד השדרה. חשוב האבחון המוקדם, מאחר ולמחלות האלה יש היום טיפול תרופתי טוב. הטיפול כולל טיפול פיזיותרפי, ריפוי בעיסוק, טיפול בתרופות נוגדות דלקת השייכות למשפחת הנונסטרואידל אנטי-אינפלמטורי, וכן טיפול ביולוגי שמהווה את פריצת הדרך בטיפול בחולים אלו. כיצד יוכל הראומטולוג המטפל לעקוב אחר החולים הסובלים ממחלה כרונית וזקוקים למעקב במשך שנים רבות? הומצאו מדדים אשר יאפשרו לנו במהלך הזמן לעקוב אחר אותו חולה או להשוות בין חולים שנים. המדד המקובל ביותר נקרא בסדאי. במדד זה אנחנו בעצם שואלים את החולה מספר שאלות אודות מחלתו. אנחנו נבחן עד כמה קשה לו לקום בבוקר, מה משך קישיון הבוקר, עד כמה הגב כואב לו, עד כמה כואב לו הגב בעמוד השדרה צווארי או עמוד השדרה הגבי, עד כמה כואבים לו המפרקים שמחוץ לעמוד השדרה עצמו. בעזרת תשובות לשאלות אלו, הרופא המטופל יוכל לקבל מידה או מספר אשר יכמת את מידת הכאב. בציון המשוקלל של תשובות לשאלות לאותם המאפיינים שראינו קודם, פלוס תשובה לבדיקות המעבדה, ייתנו לנו ציון של אסדס, שהוא הציון נוסף העוזר לעקוב אחר פעילות המחלה. רוב הראומטולוגים יעקבו אחרי החולים באמצעות הבסדאי או האסדס, ודבר זה יאפשר לנו לעקוב אחר אותו חולה במשך הזמן, או להשוות את יעילות הטיפול כקבוצה בין חולים שונים במקומות שונים.